טוב לכם צופי ספורט אחת, אנחנו מבקרים הערב באצטדיון המלך סעוד בריאד, בירת ערב הסעודית, לקראת הסופר קאפ הספרדי. ומה יותר טוב מקלאסיקו בגמר, ריאל מדריד נגד ברסלונה. צ'ואמני, בלינגהאם. איזה כדור, איזה כדור, איזה כדור. הנה הראשון, הנה הראשון, כן, בפנים. 1-0 ריאל מדריד, וויניסיוס. איזה פעולה גדולה של ג'וד בלינגהאם. 1-0 לבלנקוס. עוד כדור קדימה, הנה הם פה נבדל, זה יהיה 2. רודריגו מכין את הכדור, וזה 2-0 וויניסיוס. לא יאומן כי יסופר. איזו הגנה רעועה יש לברסה. אין הגנה, יורה. זה לא הגנה רעועה, אין הגנה לברסה. תוך 3 דקות. 2-0. הכל יכול לקרות כאן. הוא מגיע לפדרי, רוצה את זה עכשיו. טרן טורס פוגש את הקורה. ועכשיו, לומין. הצלה גדולה של לומין, וגם בעיטה נהדרת של פרן טורס למשקוף. ויש לנו פה פתיחת משחק, אתה יודע מה? מדהימה. ופדרי עם הכדור. מעביר את זה לבלדה. גיבת לשער, גונדואן לרגל שמאל שלו, לא בועט. מכין את הכדור שוב לבלדה. מעלה לנגיחה. לבנדובסקי, איזה גול! הללויה! שער נהדר של לבנדובסקי בכדור ראשון. ואנחנו ב-2-1, העסק פתוח. הוא כמו מנהל עבודה, אתה יודע. כדור טוב. כדור גדול, פנדל. פנדל לזכות ריאל מדריד. בוא נראה את זה. בוא נראה את זה. ויניסיוס. והכדור בפנים למרות הקפיצה של פני על הכיוון הנכון. 3 שערים לויניסיוס ג'וניור. 3-1 לריאל מדריד. גם מסירה טובה לויניסיוס. מצליח למסור את זה, ושער של רודריגו. ו4-1 שכנראה סוגר עניין. רודריגו,